אהלן אהוד, אהלן ליליאן. בוקר טוב. השיעור על וילם ביט אקטל שביקשתם, ככה על הכוס קפה של הבוקר. טיפה רקע. אני אגיד קודם כל שיכול להיות שאני אצטרך לחתוך את זה לשני וידאוים, נראה איך הטלפון שלי יסתדר עם זה, ועם האורך של הוידאו. בכל מקרה זה לא יהיה מאוד ארוך. טיפה רקע. למי שלא מכיר, וילם ביט אקטל זה מקצב, או יותר נכון מעגל קצבי סופר סופר ארוך ואיטי, שבמקור משמש לזמרי קייל, שירת קייל, השירה הקלאסית היותר מודרנית. ליליאן, נגיד, את בוודאי יודעת, ארי פרסד אמרו, יש לך מנגן חליל בסגנון שיותר, באוריינטציה יותר אינסטרומנטלית, אז הוא אף פעם לא מנגן למעשה וילם ביט, בכלל וילם ביט, ובטח שלא אקטל שזה אקסטרים וילם ביט, אבל בקלקטה, במזרח יש כמה נשפנים, כמו למשל פאנל אל גוש החלילן, ואלי אחמד קאן, נגן שנאי, שמנגנים ממש מין מאוד מושפעים, מאוד בחיקוי של הכיוון של הווקל, של המוזיקה, ואז הם כן מנגנים על הכלים שלהם וילם ביט אקטל, באופן מאוד מיינסטרים של הנגינה שלהם, חלק מאוד מרכזי בנגינה שלהם, פשוט את רוב הלאפ הם מחליפים בלנגן את הוילם ביט אקטל. אז איך מתמצאים בתוך זה? אני אהפוך את המצלמה ואני אצלם, יש לי פה ספר של המורה שלי, של פנדיט שנקר גוש, עם הטקות, אחרי זה אני בתגובות שמתחת אני אשים גם סריקה של הטקות האלה, כדי שיהיה אפשר לראות יותר בנוח, אבל בואו נעבור עליהן בקצרה. איך הופכים פה תוך כדי וידאו? לא הופכים. מעניין. אין לי אפשרות להפוך מצלמה, אז יאללה. אני אנסה לעשות משהו כזה. אני מקווה ש... אוקיי. שאתם רואים. בסדר. אז זה המקור. אקטל טקה של 12 מטרות, 12 פעמות. במקור אקטל נקרא אקטל כי יש בו רק טל אחד, יש בו טלי אחד וקלי אחד. הוא היה מחולק ל-6 ו-6. אבל באופן פרקטי היום נוהגים לספור אותו בדרך כלל, רואים פה את החלוקות, כ-2-2-2-2-2-2-2. זה הדרך הכי נוחה לחשוב עליו, אבל זה תלוי במהירות ואפשר לשחק עם זה בראש, וגם כמו שאתם רואים יש פה חלוקה כזאת, חלוקה כזאת, חלוקה כזאת. זאת החלוקה המקורית שיש בה בעצם טל אחד וקלי אחד. אפשר לחשוב על זה כ-3-3-3-3, ואפשר לחשוב על זה כ-6-6. Basically, זה. דין, דין, חד שתיים, דאגה תרקטה, טון נא, קט תא, דאגה תרקטה, דין נא. במהירות שמנגנים כמדיאלי, או אפילו יותר מהר ממדיאלי, אז זה יהיה דין, דין, דאגה תרקטה, טון נא, קט תא, דאגה תרקטה, דין נא. ואז כשמנגנים את זה יותר לאט, אפשר לחשוב על זה כאקטל, טקה של 24 ביט. וכשמנגנים את זה כווילם ביט, אפשר לחשוב על זה ככה, כאקטל של 48 מטרה. אני אצרף את זה אחר כך, אבל האמת היא שאין צורך, אין צורך להיכנס לזה ככה. מה שאנחנו עושים בשביל להתמצא במעגל הענק הזה, אני אוהב לחשוב על זה כמין מוזיקת לוויתנים להמפק ווייז,
מדענים גילו שהשירים שלהם זה, יש מחזוריות שהיא פשוט כל כך ארוכה שאנחנו עם האוזן האנושית לא ממש מסוגלים לעקוב אחריה, לא קולטים אותה, אבל אם מקשיבים בהילוך מהיר אז קולטים שיש מחזוריות. אז זה משהו כזה הווילמבית אקטל, זה האוזן המערבית לא בנויה לשמוע מעגלים קצביים כאלה ארוכים שכל אחד מהם לוקח בקלות יותר מדקה, יותר לכיוון שתי דקות. אבל כן, בזמנים אחרים אנשים שמעו ככה מוזיקה. אז איך שאנחנו מתמצאים, אני אתחיל בתור פרקשניסט, בתור מי שמנגן את זה, ואחרי זה אני אתן טיפים איך בעצם האינסטרומנטליסט או הזמר יודע להתמצא, יודע להקשיב לגן טבלה ולדעת איפה הוא נמצא ואיפה לזזל מגיע הוואן אחרי כל כך הרבה זמן. אז אנחנו פשוט חושבים על זה כדין, דין, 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 ואז שלוש, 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 ארבע, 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 וכל הלאה, וזה יכול להיות אפילו יותר לאט מזה בהתחלה. אני אנגן את זה פעם אחת, אני אנגן את זה פעם אחת, תראו איך זה נשמע, ואז אני אתן טיפים איך להתמצא, איזה ביטים פה חשובים, מרכזיים, ואיך להתמצא בתוך המעגל הזה ולדעת איפה האמצע, מתי מתקרבים לסוף, איך מגיעים לאחד, איך זה נשמע. אוקיי. אורייט. טוב, אז למי שלא מכיר, אני אנגן את זה במדיה לי בהתחלה, של רק להכיר את הביטים ואז לראות איך זה נפתח בעצם פי ארבע והופך לווילמבית. עדיין מקליט? זה עדיין מקליט. אוקיי, אז ועכשיו אנחנו פותחים את זה ונגדים את זה ממש לאט, ועל כל פעמה אנחנו חושבים ארבע פעמים. במקום לחשוב 48, אנחנו פשוט חושבים אחד, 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 שתיים, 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 וכו הלאה. אז איך מתמצאים בתוך כל זה?
אז, בתור אינסטרומנטליסט, הארבע, הביט שהוא תרקטת, יש לנו דין, דין, דאג, תרקטה. הוא סימן מאוד ברור, וגם בתור נגן, למרות שמקשטים את זה המון המון המון, בתור טבלאיסט אני מתכוון, חשוב לשמור את התרקטה ברור, כדי שיהיה סימן ברור לאינסטרומנטליסט, לזמר בדרך כלל. אז, אני לא משחק איתו יותר מדי, שומר אותו שיהיה ברור. אפשר להוסיף לו קצת, אבל שומרים אותו ברור. אז יש את הטרקטה שהוא בביט הרביעי, ואת הטרקטה שהוא בביט העשירי. הטרקטה שבביט העשירי, הוא בא לפני שני הביטים האחרונים. שני הביטים האחרונים הם מעין מוקרה, הם מין קדמה לוואן. או שני הביטים, או הביט האחרון לבד, תלוי באיזה מהירות מנגנים. אז נמשיך, אנחנו בשבע. קאט, שבע, שבע, שמונה, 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 תשע. החזרה. התשע הוא גם מאוד מאוד חשוב. תשע זה ה... חזרה בעצם לטלי, אנחנו חוזרים לנגן עם הבאס. אז אחרי שהיה לנו שני ביטים, את השבע והשמונה, למעשה כבר חמש, שש, ואז שבע, שמונה, בלי באס, היה לנו קאט, תא, שמונה. החזרה, הביט התשיעי הוא מאוד ברור ומרכזי, והוא גם סימן. תא. ותשע, שוב פעם. זה נקודת ציון. ואז המוקרא, דין ונא. שיהיה דין. דין. דין נא. נא. אז הנא, הביט האחרון, בדרך כלל נעשה שם איזושהי פרזה כזאת שהופכת את זה למאוד מאוד ברור שהולך להגיע הוואן. אז שוב פעם, שני הביטים האחרונים, 11 ו-12. דין. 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 נא. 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 וואן. זהו בעצם. אני אשים פה בתגובות למי שלא מכיר איזשהו לינק ליוטיוב לווילם ביט מאוד יפה, שאפשר לשמוע. ואת הצילומים של הטקות, סרוקים. תגידו לי איך זה היה בשבילכם. יש בידוד, יש קורונה, יש זמן להסביר כל מיני אינפורמציות. תהנו!